דת ומדינה. מר רון חולדאי, ראש מפלגת הישראלים, חושב על כך. ב-2019 חולדאי הוציא לפועל מיזם תחבורה ציבורית נעים בשבת. יוזמה חינמית במימון עירוני בין ערים בגוש דן. ב-2020 חולדאי הכריז כי עיריית תל אביב תרשום זוגות להט"בים כנשואים על בסיס תצהיר ותעניק להם זכויות שוות כמו לזוגות סטרייטים. חולדאי התנגד לחוק המרכולים ותמך במתן שיקול דת של הרשות המקומית ביחס לאופי המקומי של השבת. רגע לפני הקלפי. בואו נזרוק את הספינים והקמפיינים לפח ופשוט נשאל במה אנחנו מאמינים. יחד נחזיר את האידיאולוגיה לפוליטיקה ונצביע למה שאנחנו מאמינים בו בפריימריז של ישראל.